טוב, אנחנו נקדים היום את השיעור, כמו שפרסמתי, נתחיל בהלכות סעודת פורים. מחר נעסוק בנושא של השתייה בפורים, אבל לא נהיה שיעור, יהיה לכם דפי מקורות. מחר ז' באדר, אז יש בעניינים אחרים קצת. את השיעור על השתייה בפורים ניתן ביום ראשון, וביום ראשון גם נעסוק, נתחיל לעסוק גם בנושא של מתנות משלוח מנות. היום נעסוק קצת בנושא הסעודה בפורים, קודם כל זמן הסעודה. זמן הסעודה, מתי מקיימים את מצוות סעודת פורים? אז כידוע בישיבות, סעודת פורים העיקרית היא דווקא בלילה. בלילה כל השתייה וכדומה מתקיימת דווקא בלילה. ביום אחר כך עושים את השאריות, אבל העיקר השמחה בלילה. השולחן ערוך פותח ואומר, סעודת פורים שעשה בלילה לא יצא ידי חובתו. כלומר, עיקר הסעודה בלילה לא יוצא מידי חובתו. אבל, אף על פי שכתוב שלא יוצא ידי חובתו, בכל אופן, הרי מה כותב? מכל מקום, גם בלילה, ישמח וירבה קצת בסעודה. עד כדי כך שיש עניין שאם פורים יוצא במוצאי שבת, כתוב שהחכם עיניו בראשו, וימעט בסעודה שלישית כדי שהוא יוכל לאכול קצת סעודה בליל פורים. זאת אומרת שהסעודה שבישיבה עושים בליל פורים, יש לה גם כן קצת מגדר של סעודת מצווה. עיקר סעודת פורים היא דווקא ביום, אבל גם בלילה אדם חייב לאכול ולשמוח, וזה מופיע ברמ"א בצורה מפורשת. מתי צריך לאכול סעודת פורים? אז בעצם כל היום אפשר לאכול סעודת פורים, אפשר לאכול את הסעודה גם מהבוקר. אף על פי שכתוב שנהגו לעשות הסעודה, הרמ"א מביא, שנהגו לעשות הסעודה אחרי הצהריים, אחרי תפילת מנחה, אבל כתוב, מי שרוצה לעשותה תמיד בשחרית, הרשות בידו. מה זה תמיד בשחרית? כי אם פורים יוצא ביום שישי, אז יש עניין להקדים את סעודת הפורים כדי שאדם יוכל לאכול סעודת שבת לשובע. אבל בפירוש הרמ"א כותב שמי שרוצה לעשות סעודת פורים בשחרית, הרשות בידו, וככה אפשר לעשות גם כל השנים כולם. נהגו לעשות את סעודת פורים אחרי תפילת מנחה לקראת הצהריים. ראיתי שיש בספרי החסידות כתבו, הביאו, שרצוי להמשיך את הסעודה גם לערב, כיוון שבערב הרי זה יום תתווה, ביום תתווה גם כן יש מצווה גם לאכול ולשמוח, אמנם לא כדין פורים עצמו, אבל גם עדיין יש סעודה, אסור להתענות, ולכן יש כאלה שהמשיכו את סעודת פורים, ובכוונה ממשיכים את סעודת פורים גם ליום תתווה. אז אם כך, לסיכום, זמנה של סעודת פורים, הזמן שאדם יוצא ידי חובת סעודת פורים, זה דווקא ביום הפורים. בלילה יש עניין להרבות בסעודה, אבל לא יוצאים ידי חובת סעודת פורים. מה צריך לאכול בסעודת הפורים? חוץ משתיית היין, כמו שאמרתי, על זה נראה מחר, מה צריך לאכול? האם יש חיוב לאכול לחם? האם יש חיוב לאכול בשר בסעודת פורים? אדם אומר, אני לא רוצה לאכול לחם, לא מסתדר לי טוב עם הדברים האחרים. אז שערי תשובה מביא, הוא מביא, אומר, אם עשה סעודת פורים בלא לחם, יצא. ככה כותב השערי תשובה, וככה גם מביא המגן אברהם. המגן אברהם אומר, נראה לי, הוא אומר את זה לגבי הנושא של לחזור, מי ששכח לאמר על הניסים, האם הוא צריך לחזור על ברכת המזון. אז אומר המגן אברהם, נראה לי דלעולם אין מחזירים אותו, כי לא מצינו שחייב לאכול פת בפורים. ומצי למפטר נפשי בשאר מיני מעטמים. ולכן בנידון הזה שאחר כבר פשיטה דאין להחזירו ולחוש לספק ברכה לבטלה. כלומר, בפירוש הוא אומר, הרי ידוע שסעודה שחייבים לאכול כמו בשבת, אדם ששכח להזכיר מן המאורה, חוזר. אדם ששכח להזכיר מן המאורה בימים טובים, חוזר. אדם ששכח להזכיר מן המאורה בראש חודש, לא חוזר. למה לא חוזר? כי אין חובה להזכיר מן, אין חובה לאכול פת בראש חודש. אם אתה אוכל פת, תזכיר מן המאורה. אותו דבר אומר המגן אברהם, אין חובה לאכול פת בימי פורים. וכיוון שאין חובה, ממילא הסעודה שאתה עושה אותה על פת, אין חובה, ולכן אתה לא חוזר. ככה אומר המגן אברהם. זאת אומרת שהמגן אברהם מסכים לדברי השערי תשובה, שאין חובה לאכול פת בסעודת פורים. לעומתם, ערוך השולחן כותב, וראיתי מי שמסתפק אם יוצאים ידי סעודה במאכלים טובים ולא לחם. ולי נראה, דה לא יצא, דומי דה שבת ויום טוב, דה אין משתה בלא לחם, כי דכתיב בלות ויעש להם משתה ומצות עפה ויוכלו. ובדניאל גם ככתוב, כתיב פת וגם ביין משתיהם. כלומר, חלק מהמשתה זה פת. לכן מי שאוכל סעודת פורים בלי פת,
לא יצא ידי חובתו, ככה כותב ערוך השולחן. אז זה לגבי לחם, כך מחלוקת. מגן אברהם, שערי תשובה אומרים, לא חייב לאכול לחם, ערוך השולחן אומר, יש חובה לאכול לחם. מה אגבי בשר? האם יש חובה לאכול בשר? אז גם כאן ערוך השולחן אומר, מצווה להרבות בפורים כדכתיב, מצווה להרבות סעודה בפורים, דכתיב, שמחה ומשתה. וכיצד חובה סעודה זו? שיוכל בשר, ויתקן סעודה נאה כפי שתמצא ידו. וכן כתב הרמב״ם, ומשמע דבשר ודאי צריך, דבלעדי זה אין חשיבות. כלומר, אומר ערוך השולחן, חייבים לאכול גם בשר. ואיזו בשר? אם תסתכלו, שוט דברי הציב, הוא אומר שבשר זה בשר בקר, לא בשר עוף. בשר עוף אינו נקרא בשר, גם לגבי סעודת יום טוב. לעומת זאת, תשימו לב, בשוט שבט הלוי, הוא אומר, עודן, האם יש חיוב לאכול בשר? והשאלה היא, הוא אומר, ואף מי שיש, הרי כתוב שאין שמחה אלא בבשר, הוא אומר, זה דווקא בזמן שהיו אוכלים קורבנות, אבל היום שלא אוכלים קורבנות, אפשר לסמוך גם בדברים אחרים. הוא אומר, ולא העדיפו חז"ל פורים מיום טוב. כלומר, כמו שביום טוב היום לא חייבים לאכול בשר בקר דווקא, כי כמו שאמרנו, אין שמחה אלא בשר ויעז דווקא בזמן שהיו אוכלים קודשים, אז ככה גם בפורים. אז אומר, הוא לומד פה, שבט הלוי, שאין חיוב לאכול דווקא בשר. אדם רוצה לאכול בשר, ודאי שירווח לו, אבל חובת אכילת בשר בפורים היא לא יותר חובה מאשר ביום טוב רגיל. אז לכן, למעשה, הוא פוסק שאין חובת לאכול בשר. אז זה לגבי מה צריך לאכול בסעודה. עכשיו, מה נוהגים לאכול בסעודה? יש כמה מנהגים, זה לא הבאתי לכם במקורות, אבל הרמ"ם אומר שנהגו לאכול זרעונים. יש כאלה שנהגו לאכול זרעונים, למה? זכר הזרעונים שאכל דניאל בבבל. ראיתי שיש כאלה שנוהגים לאכול דווקא מאכלי חלב, ויש כאלה שנוהגים לאכול, אנחנו מכירים את אוזני המן. אוזני המן, יש בזה כמה וכמה הסברים. אחד ההסברים של אוזן המן, זה בדיוק אותו הסבר שאוכלים את הקרפלח. האשכנזים נוהגים לאכול את הקרפלח, שזה בשר ממולא ובצק. ולמה? בגלל הנסתר. יש פה נס נסתר, ויש פה כיסוי. כיסוי שעתיד להתגלות. אז ככה אוכלים מאכל שמסמן, אוכלים את זה גם בערב יום כיפור, וגם בהושענא רבה, שיש פה דברים שמכוסים, רוצים להתגלות. אז יש כל מיני מנהגים מה רגילים לאכול בסעודת פורים. למעשה, אנחנו כל אחד אוכל את כפי אהבת נפשו, וכך בעצם הוא יוצא ידי חובה, כל מיני דברים שמסמכים את גופו וסמכים את נפשו, זה בעצם המטרה של הסעודה, ומי שרוצה לאכול בשר, וזה מה שמשמח אותו, יאכל בשר, מי שלא רוצה לאכול בשר, שלא יאכל בשר. לגבי לחם, כמו שאמרנו, ראוי לאכול לחם, אף על פי שגם זה, מי שלא רוצה לאכול לחם, גם כן ראינו שאיננו חייב לאכול לחם. זה לגבי היום, לגבי נושא של סעודת פורים. כמו שאמרנו, נושא העיקרי של סעודת פורים זה נושא השתייה, ופה השאלה הגדולה, איך חכמים מצווים אותנו להגיע למצב של שכרות? מה זה אותו מצב של שכרות? הרי ידוע שמצב של שכרות צריך להימנע ממנו. האם באמת צריך להימנע ממנו, וכמה צריך לשתות, ואיך יוצאים מדי חובת המצווה הזאת? כבר שמעתם, ראיתם כבר דעות שונות בדבר הזה. כמו שאמרתי, מחר יהיו דפי מקורות על הנושא. כמובן שאפשר ללמוד את הדברים ולראות את השיטות השונות, וכל אחד ואחד יודע לאיפה הוא מגיע עם השכרות, או לאיפה הוא עלול להגיע עם השכרות, ופה באמת גם דנים מה קורה במקרה שאדם הזיק לחברו בסעודת פורים תוך כדי השכרות, האם הוא חייב לשלם או לא חייב לשלם, זה גם מופיע פה בסימן. אבל ודאי וודאי שאם אדם חושש שמה הוא יזיק לחברו בין נזק גופני ובין נזק נפשי, בכך שהוא מעליב אותו ופוגע, ודאי שלא הרווחנו שום דבר בשכרות. וצריך לדעת דבר אחד, שהשכרות היא לא שוויון לשמחה. אפשר להגיע לשמחה גם בלי שכרות. אז מי שרוצה לקיים את המצווה ויודע, יכול להעיד על עצמו שהשכרות איננו מביאה אותו לידי דברים שהוא יתחרט עליהם אחר כך, אז כמובן יכול לקיים את המצווה הזאת כפשוטו. מי שיש חשש שמא השכרות תגרום לו אחר כך לצער, אז יש פה בעיה גדולה. עוד דבר, גם מי שחושב שהשכרות בלילה תגרום לו לכך שהוא לא יוכל לקיים את מצוות פורים ביום כמו שצריך, אז גם כן צריך לחשוב האם המצווה
עיקר המצווה ירי, כמו שראינו ביום, צריך לחשוב האם באמת כדאי להגיע למצב כזה גם בלילה. אז כל זה נראה בעזרת השם ביום ראשון.